מי הלכתן ההסכם, שביתת נשק עם המחתרת או המיליציה, הגרילה האחרונה, היו שם שלוש, הפארק היא הגדולה והמפורסמת ביותר, ועכשיו חתמו על הסכם עם המחתרת המרקסיסטית הקטנה יותר, וזה מבשר טוב בסך הכל לקולומביה, עוד העניין לא גמור. ניקול הולסטרו עלתה מקולומביה לפני 8 שנים, הייתה פעילה חברתית, היא מכירה היטב את מה נעשה שם. הדמיון הישראלי מתקשה לתפוס את העובדה שבמשך 50 שנה, 3 מחתרות עם צבאות, עם אדירים, אלפי לוחמים, מצליחות להתחבא בסתר הג'ונגלים, בלי שצבא מודרני של מדינה בת 48 מיליון תושבים מצליחה להדביר אותה. העניין הזה לא נתפס עד שמביטים במפה של קולומביה, ומבינים שפי 2 מגודלה של צרפת וחציה ג'ונגלים. אז אתה מתחיל להבין את העניין. איפה התחבאו אנשי המחתרת? זה ממש כך, בהחלט השטח הוא כל כך ענק שיש עדיין אזורים שממשלת החוק לא מצליחה להגיע, ובכל מקום שיש חלל, אחד מהגרילות האלה הצליחו לקחת את כל השליטה. וככה כל האנשים החטופים במשך שנים, יש אנשים שהיו שם עשור, הצליחו להיכנס לתוך הג'ונגל ולא מצאו. ידוע הסיפור של בטנקור, שהייתה מועמדת לנשיאות ונחטפה, שאתה שם כמה שנים. נכון, 6 שנים, כן. תגידי, את גדלת איפה, באיזה עיר? אני גדלתי בקאלי ובגיל 12 עברתי לבוגוטה. קאלי זה אחד מה... קאלי זאת עיר השלישית בגודלה בקולומביה. והייתה עיר הרוסה לחלוטין, מחמת המאפיוזו של הסמים. נכון, הקרטל של קאלי. הקרטל של קאלי, נכון. אז תגיד, איך זה היה בשנים ההם לגדול בקאלי? אני יכולה להגיד שמצד אחד זה מה שאתה מכיר, והחיים בקולומביה היו נפלאים ברמת האיכות חיים, אנשים חמים, נהדרים, אבל... כל שנה היית שומע מחבר של מישהו, אמא של מישהו, אבא של מישהו, או שהרגו אותו או שחטפו אותו. זה היה החיים היומיומיים, ואנשים... בכיתה שלך היו חטופים? כן. ילדים חטופים? לא, הורים של ילדים. הורים של ילדים שנחטפו לצורך תשלום כופר? כן. ככה מימנו הגרילות האלה את המלחמה במשך 50 שנה. עכשיו, מה היה ההבדל האידיאולוגי בין הקבוצות האלה? המחתרת הזאת שחתמה עכשיו על... הסכם, איזה גוון פוליטי היה לה? גם ה-ELN, שזאת הגרידה הקטנה הזאת, וגם הפארק, שעכשיו חתמו על תהליך שלום עם הממשלה, הם שניהם, השמאל הרדיקלית, קיבל השראה ברבולושן הקובני בשנות ה-50, הם התחילו בשנות ה-60. הם התחילו במקור עם אידיאולוגיה יחסית לגיטימית, רצו לעשות רפורמה בשטחים, להחזיר את השטחים האלה לאנשים, אבל... השטחים מהר... מתכוונת לחלקות האדמה של... האדמות החקלאות. כן. וגם צמצום פערים, אבל מהר מאוד המודוס אופרנדו שלהם הפך להיות טרוריזם, והציבור הקולומביאני לא מקבל את זה. מקורות המימון היו חטיפה כופר או קוק. או נקות, נכון? או אקסטורשן לכל התעשיית הנפט והפחם לקולומביה. חברות חוץ. עכשיו, יצא לכם, הפער שם הוא בין העיר, נכון? ששם חיים היום בערך 60-70% מהאוכלוסייה גרה באזורים עירוניים. בבוגוטה יש בבוגוטה משהו כמו 10 מיליון תושבים, רק בבוגוטה. רק בבוגוטה. ותושבי הכפרים, הפער הוא שם, נכון? כן, זה כמו שתי מדינות בתוך מדינה אחת. אתה הולך לחלק האורבני ואתה מרגיש במדינה ראשונה, מודרנית. אנשים יוצאים. היום כמובן גם, אני חייבת לומר ש-15 שנים האחרונים המצב השתפר בצורה מאוד דרמטית. אבל זה עולם אחר, ויש מקומות בחלק הכפרי שזה באמת יותר גרוע מאפריקה. האוכלוסייה של קולומביה היא מרוכזת בעיקר באזור המערבי. כן. אבל כל האזור שגולש לכיוון אגן האמזונס, זה החלק המזרחי, ששם חיה אוכלוסייה קטנה מאוד. 3-4% מהאוכלוסייה, אם אני לא טועה. נכון. בשטח עצום, שטח שגודלו כגודלה של צרפת. ויש גם קהילות אינדיאנים, שניסו במשך הרבה שנים לשמור על הקהילות שלהם, ואו שהימין הרדיקלי או שהשמאל הרדיקלי באמת עשו, הרגו אותם.
טוב, אנחנו נעצור פה. יש עוד הערה מעניינת. הקבוצה הזאת, אני קורא, כמו הרבה קבוצות שמאל אחרות בדרום אמריקה, הושפעה מאוד בקבוצות של כמרים קתולים. וזה משונה, זה לא קיים בשום מקום אחר, עד כמה שאני יודע. הכמרים המרקסיסטים, הכמרים שעומדים לצד העם המעונה, וזה היה המקור של המחתרת הזאת. חלק מזה כן, ועכשיו שהיה בדיוק ביקור של האפיפיור בקולומביה, שהוא שלח מסר מאוד מאוד חזק על... תפסיקו עם זה. תפסיקו, זה הזמן של השלום, אני חושבת שהציבור יותר פתוח עכשיו. תודה רבה. פרופ' יובל מלכין, חתן פרס ישראל להיסטוריה מאוניברסיטת תל אביב.